חברים, כולם שלום רב, שמי מיכאל וזה סרט על צביעת עץ ממש ישן, עץ בתנאי חוץ. אני אשתמש במלטשת מירקה דרוס על מנת לשאף את השולחן ולהכין אותו לצביעה, ואני אשתמש גם במלטשת סינית זולה של חברת דקו לאזורים יותר גסים. ואני אצבע את השולחן באולס לזור 2000 של חברת יעקובי, גוון מספר 4 פוליסנדר. תשימו לב, עכשיו הדלקתי ממלטשת בלי שואב אבק ותראו כמה אבק יש מסביב. ועכשיו אני אדליק שואב אבק ויפעיל אותה עם שואב אבק. ותראו, עם שואב אבק אין ממש אבק, אפשר לעבוד נקי, עץ נשאר נקי ואני גם לא מזהם את הסביבה. זה מלטשת של חברת מירקה, דגם דרוס 650, מלטשת אורביטלית סלש אקסנטרית. משתמש ברשת ליטוש הברנט P180. לשיוף יש מספר מטרות, קודם כל להוריד את השכבה של עץ ישן, להוריד את כל הלכלוך, מה שכבר התיישן נהיה רקוף, לשפר את רמת הספיגות של העץ, שידע לקלוט את החומר יותר טוב, ובנוסף גם לעשות את העץ יותר חלק ויותר נעים למגע. תראו כאן להמחשה את ההבדל בין העץ המלוטש לבין עץ לא מלוטש. תראו את הקרש הראשונה, כמה היא לבנה ונקייה, ושאר הקרשים, תראו את ההבדל. לליטוש של השולחן הזה הלך לי 5 רשתות של הברנט. תשימו לב, מאוד חשוב שלא יהיה איזה בורג בולט, כי הראש של המכונה יכול להתאפס על הבורג הזה, וזה יכול לקרוא את הראש ולהרוס את המכונה. אז שכל הברגים יהיו בפנים טיפה שקועים.
וכאן קצב אמיתי, וגם השארתי את הקול, קול של המכונה וקול של השואב אבק ביחד, ככה על מנת להמחיש את המציאות. לאזורים יותר גסים ולפינות אני משתמש במלטשת סינית זולה, מלטשת של דקו, קניתי אותה באלי אקספרס ב100 שקלים. משתמש פה בנייר זכוכית P120, מכיוון שזה אזורים פנימיים, יותר גסים, גם אין מגע איתם. מלטשת כזאת ניתן להזמין באלי אקספרס, אם אתם רוצים אני אשאיר לכם קישור בתיאור מתחת לוידאו. חברים, במהלך העבודה חשוב לשים משקפיים. אני מודה בזה שבהתחלה לא שמתי, כי מירקה עובדת ממש נקי ולא מרגישים אבק, אבל מלטשת של דקו טיפה מלכלכת, למרות שואב אבק, אז חשוב לשים משקפיים. כאן בקטע הזה אני כבר עובד עם משקפיים, כי מלטשת הזאת עושה קצת שבבים, קצת אבק מסביב. היא לא עובדת נקי כמו מירקה, אז חשוב לשמור על העיניים. גם חלקים פנימיים של השולחן, איפה שאני יכול להגיע, מבצע שם ליטוש, מכין את העץ לקליטת צבע. אז ככה השולחן היה נראה לפני שיוף, תסתכלו, עכשיו ככה הוא נראה אחרי שיוף. בעצם חידשנו את העץ, הורדנו את מה שהיה אפשר להוריד. העץ הזה היה ממש קשה לשיוף, היה קשה לשאף אותו במהלך השנים, בגלל השמש הוא נהיה כמו אבן. ועכשיו לפני צביעה חשוב לנקות את כל השאריות של האבק, שעץ יהיה נקי. בנוסף למברשת אפשר להעביר סמרטוט יבש גם. ועכשיו אני צובע באולס לזור 2000 של חברת יעקובי, גוון 4 פוליסנדר, גוון כהה, ככה שיסתיר לנו את כל ההפרשי גוונים שיש בעץ, כי איפה שליטשנו זה יותר לבן, איפה שהמכונה לא הצליחה להגיע וללטש שם זה יותר כהה.
אז בעצם גוון הזה זה יכסה לנו הכל, והוא ייתן לנו פחות או יותר גוון אחיד וגוון דקורטיבי יפה. זה מגן עץ, הוא שומר על עץ מפני שמש, מפני קרינת UV, מפני גשם, לחות, מפני חרקים, חיידקים, עובש וריקבון. לחומר הזה אין ריח חזק, אז בחוץ אני עובד בלי מסיכה, כי אני לא הרגשתי שאני סובל מהריח של החומר הזה. חומר דומה לשמן, כאילו אנחנו צובעים עם סוג של שמן, נספק היטב, קל לעבוד איתו, כיף גם לעבוד איתו, ואפילו בן אדם שלא ניסה אף פעם לצבוע יכול להצליח. פשוט חשוב לצבוע בשעות של בוקר או בשעות הערב שאין שמש חזקה על האזור שאתם צובעים. כי אם תהיה שמש חזקה ויהיה חם, הצבע יתייבש מהר ואתם לא תספיקו לעשות שכבה אחידה. אבל כשצובעים מוקדם בבוקר או בערב, אין בעצם שמש חזקה, אז החומר הזה לא מתייבש כל כך מהר ואפשר להספיק ליישם שכבה אחידה. אני אפילו ככה, חצי שולחן ואחר כך עוד חצי שולחן, הצלחתי ליישם שכבה אחידה, כי אם חומר הזה מתחיל להתייבש ואתם מיישמים עוד שכבה, זה בעצם יהיה כמו שתי שכבות, שם יהיה לכם יותר כהה. ושזה יהיה אותו גוון בלי כתמים, אז חשוב למרוח את זה בשכבה אחידה. צריך ליישם בין שתי שכבות לשלוש שכבות של חומר. לתנאי חוץ אפשר ליישם שתי שכבות, ולפעמים בגלל שזה פרגולה ושולחן וזה עם מגז, ממליצים גם לפעמים ליישם גם 3 שכבות. כאן אני ישמתי שתי שכבות של החומר הזה. ההמתנה בין השכבות זה יום שלם, 24 שעות. אז אני צבעתי ואחר כך יום למחרת צבעתי את זה עוד פעם. חשוב לעבור גם בין הקרשים, איפה שאתם מצליחים להגיע, חשוב שחומר יכסה את כל השטח של העץ, גם בין הקרשים. אם אתם לא מצליחים להגיע עם מברשת, אפשר גם להרטיב סמרטוט, ואפשר גם להרטיב סמרטוט בחומר ולנסות להגיע למקומות האלה עם סמרטוט ולכסות את השטח הזה. ואפשר גם לצבוע בספוג, בעצם אפשר לצבוע בספוג במברשת, אני יותר אוהב עם מברשת. שכבה ראשונה צבעתי ממש עסיסית, נתתי לעץ לשתות את החומר, שחומר יספק גם פנימה וישמור על העץ. כאן זה קצב אמיתי של העבודה. חשוב לצבוע בכיוון של הסיבים של העץ. ובנוסף גם בין השכבות ניתן לבצע שיוף עדין על מנת נייר לטש ממש עדין. מתי צריך לבצע שיוף בין השכבות של פלזור? בעצם במידה ואם אתם גיליתם שיש אבק, אתם יכולים אחרי שכבה ראשונה, אחרי ייבוש, להוריד אותו עם נייר לטש עדין. וגם אם סיבים של עץ יצאו החוצה, לפעמים אחרי צביעה הסיבים של העץ יוצאים טיפה החוצה ובולטים. אז במידה הזה גם ניתן טיפה לשאף, לנקות מאבק וליישם שכבה נוספת של חומר. כאן, אחרי צביעה ראשונה, הסיבים של העץ לא יצאו החוצה, מכיוון שזה עץ כבר ממש ישן והוא נראה קשיח כמו אבן, כבר לא משתנה. וגם לא היה אבק, כי ניקיתי את זה היטב וגם ליטשתי עם מירקה, עם שואב אבק, אז גם לא היה אבק.
אז ככה השולחן היה נראה בהתחלה, ככה השולחן היה נראה אחרי שיוף וליטוש, ככה השולחן היה נראה אחרי שכבה ראשונה של אולץ לזור, וככה השולחן היה נראה אחרי 2 שכבות של אולץ לזור. השכבה שנייה אני עשיתי יום למחרת, עם ייבוש מלא של 24 שעות, ושכבה ראשונה היא יותר נספגה פנימה בתוך העץ, ושכבה שנייה היא יותר נשארה החוצה, וזה עשה גם גוון מבריק, גם אחרי ליטוש זה נהיה ממש חלק וגם נעים למגע. חברים, אז הסרט הזה נגמר. אם אהבתם את הסרט, תשימו לייק. אם יש לכם שאלות, ניתן לשאול אותן בתגובות מתחת לוידאו. תירשמו לערוץ, כי מנוי זה לא עולה כסף. אני אשתדל לעשות עוד סרטים נוספים בהמשך. תודה רבה לכם על הצפייה, ולהתראות.